3, 4 וצ'ירס. לחיים. לחיים ולממון. אפילו אתה רוצה להגיד שלום בפודקאסט? לא משנה. שלום. שלום, ברוכים הבאים לרופוליגרף. פודקאסט שבו אני ואילן מתחייבים להגיד את כל האמת ורק את האמת על רופולס דרג רייס. לסוף אני אלמד גם את הפתיח הזה. עד עכשיו אני נמנעתי להגיד את זה, פשוט אני לא זוכר שזה זיכרון של דג מת. זה a play allegiance to the drug, מה שנקרא. כמו טריילר, כמו הפרומו של עונה 12. טוב, הלל, מה שלומך? במלחמה. אני מת שהמלחמה הזאת תסתיים. אבל אני אגיד שמאוד נחמד שבאמת מאזינים, כותבים לנו לפעמים, ואנחנו נורא שמחים שאתם מקשיבים, ואתם אומרים שכיף לכם. אז זה הזמן להזכיר, אם אתם כרגע מאזינים לנו ביוטיוב, ספוטיפיי, אפל מיוזיק וכו', פליז תעשו סאבסקרייב, זה הדרך שלנו לדעת שכיף פה. יונתן, איך המלחמה לך? קקה, אני לא חושב שמלחמה היא טובה לאף אחד. אמן ביץ'. אז אין מה לעשות, מלחמה זה קקה, ואני מקווה שזה ייגמר בקרוב, ושנחזור לשעות שינה נורמליות, ושנחזור לשגרה שלנו. אילן, נצלול לפרק ישר ככה, let's dive in. 3, 2, 1, let's darlin. טוב, אנחנו בתכלס, אנחנו ממש כבר לקראת הסוף, אנחנו בישורת האחרונה, נשארו לנו 6 בנות, סבבה? אלה 6 בנות שדמיינת שיגיעו לסוף העונה? לא, דמיינתי שהטינה תהיה. נכון, גם אני דמיינתי שהטינה תהיה, כן. ברמת גם ויטה נגיד, חשבתי שהיא תגיע רחוק. אני חשדתי גם שוויטה תהיה. שוויטה תגיע רחוק, זה טופ 6 שלא בהכרח ציפיתי לו. דיסקו, ג'וסי, כאילו, דרלין אפילו בפרק הראשון הייתי כזה... אני גם חשבתי שדרלין תעוף בהם מהר. אבל אם אנחנו נמצאים בפרק אחרי שקני הפליזר הלכה, הבנות ממש ממש עצובות את זה שקני הלכה, הן אומרות שכזה ממש מרגישים את החיסרון של קני בחדר, הגיוני ממש, היא הייתה דמות מאוד ראשית בכל העונה הזאת. וכמובן שג'וסי העיף אותה, שוב דיברנו על זה פרק קודם, ליפסינג שהיה מפתיע, כי קני did not bring it. לא מפתיע, כאילו, לא תמילים לשום ליפסינג בתכלס הזה. נכון, נכון. אז לא מפתיע בכלל. אבל קני הולכת הביתה, ג'וסי מוחקת את המסד שלה מהזה, וג'וסי ממש ממש מתוסכלת שעדיין, היא לא, כאילו לא יודעים מי היא. כל פעם מחדש היא מגיעה למיין סטייג' ואומרים לה, אנחנו לא יודעים מי את לא מדויקת. ביץ', הוויבן טווין כזאת, עם כל הכבוד, היא אומרת כזה, וואו, אני מתוסכלת שלא יודעים מי אני, אבל לפני 2 פרקים היא בדיוק אמרה, אוי, אני לא יודעת מי אני בעצמי. אז אחותי, תחליטי. כן, אז תחליטי מי את. אני חושב שאת צריכה להגיע לדרגיס שאת יודעת מי את, ואם לא אומרים לך את זה, זה פשוט, ואם אומרים לך את זה שוב ושוב ושוב, כנראה שזה בעיה. כן. אבל כן, הבנות ממש ממש חוגגות את הניצחון הראשון של דרלין. כן. אני רק אגיד גם ניני, כאמור בעלי לעתיד, אומרת שזה היה ה-first time שלה ב-in the bottom. נכון. שוב, אני חושב שזה כאילו היה סבבה, אבל לא אומר יותר מדי על ניני. מייקי באיזשהו שלב אומרת כזה, היא צריכה לעשות את זה ככה וככה, שאני לא אהבתי את זה. מה? שמת לב אם רק כזה איש של סמייל מור משהו. ניני? בהקשר של הרוסט. לא אהבתי את זה. תפסיקו, רדו מניני, היא טובה, עזבו אותה. אני לא בטוח שהייתי... רדו מניני, מבעלי, get your husband's name out of my mouth. אז תסתור למייקי מיקס. לא היה לי שום בעיה שג'יין דונט אמרה בתחילת העונה, זה הכל באגס כשהיא דיברה על ניני קוקו, אז גם היום יש באגס. תקשיבו, עזבו אותה, היא אוהבת חרקים, מה הבעיה שלכם? כל מי שנגד מייקי ניני, יש לו בעיה איתי. אני גם קצת נגד ניני, אבל נראה לי שאין לך בעיה איתי. יש לי הרבה בעיות, בוא נמשיך לפני שזה מתחמם. אנחנו מגיעים ליום חדש בוורקרום, מיני צ'אלנג', זה מיני צ'אלנג' מטומטם ברמות, הבנות בעצם מה שהן צריכות לעשות זה ללכת לקוויק דרג של קאובוי ולרוץ ולעשות מרוץ סוסים עם ציצים. קצת אהבתי את הקוויק דרג. עכשיו מה שהיה מצחיק בקוויק דרג הזה שכולם לקחו פאות מדרלין בתכלס, דרלין לקחה את השקית פאות שלה $1 וחילקה לכל הבנות. שזה היה ממש ממש חמוד. כן. פשוט לא הבנתי מה הקונספט של המיני צ'אלנג', האם המנצחת צריכה להגיע ראשונה, או שהיא צריכה להיות הכי מצחיקה. וכאילו... אני אגיד לך בדיוק מה היה הקונספט, הקונספט היה בוא נראה מה יקרה, ואז המפיקים יחליטו מי מנצחת, ורצו לתת לדרלין את האופציה לעשות פיירינג אפס. מאוד הגיוני סך הכל.
זהו, אבל דרלין לא ניצחה במיני צ'אלנג'. כן, כן. לא, דיסקורד ניצחה במיני צ'אלנג'. סליחה, דיסקורד, כי סליחה, דיסקורד התבלבלתי. הגיעה ראשונה, כן, כן. אז הייתי כזה דפק, אבל דרלין שמרה אותי לצחוק שם בדבר הזה. תשמע, כולן היו ממש מצחיקות, כאילו, גם נין, לדעתי, נראית מצחיקה פה בטירוף. מי עשתה עם השיניים? זה נראה לי ג'וסי עשתה. קיצור, כולם נראו, הצליחו מאוד, חוץ מדיסקורד, לדעתי. ואז דיסקורד מתחילה לעשות לוסי לדוקה ולהגיד, יש לי כבר איקס מיני צ'אלנג'ז, אני מחשיבה את זה כצ'אלנג', אולי אני פרונט ראנרית עכשיו? דיסקורד ממשיכה עם הדלולו של דיסקורד. וואי, בשלב הזה באמת, כאילו, לא מאמין לאף מילה שיוצאת לה מהפה, היא כל כך דלולו. היא באמת דלולו, ואני לא יודע באיזה פנטזיה היא חיה, ואני מת לחיות בפנטזיה הזאת, זה אווירה של ערוץ 14 של אין מלחמה בבאסינג סב. אני כבר לא, זה כבר עבר שלב שכבר ממש נמאס לי, ואני לא רוצה לראות את זה אפילו. אז אנחנו בעצם, אחרי המיני שאני מגיעים למיין צ'אלנג' שהוא בעצם איפה זה? המייק אובר צ'אלנג' שבעצם, אוי, סליחה. מטרת הפרק היא לעשות מייק אובר לקאובויים הומואים, שאני חושב שזה ממש ממש חמוד. דיסקורד, בגלל שהיא ניצחה, אז היא זוכה to pair up, כזה לצמד לכל מלכה קאובוי, והיא מצמדת מבחינתי, ממה שאני ראיתי, בצורה אסטרטגית. היא לקחה את זה כאסטרטגיה, דיסקורד מצמדת לה את כזה, את מי שהיא הכי מרגישה שיהיה דומה לה, זה עם הרחבות באוזניים, גם לי יש רחבות באוזניים. גם הבחור שנראה הפוטנציאל הכי טוב לפם, כאילו לעשות מעבר לפם. זה הבן אדם עם הפוטנציאל הכי טוב באמת לפם, ואז לכל השאר היא קצת מחלקת הרמים. לג'יין דונטי נותנת את זה עם לג'יין דונטי נותנת את הזקן, נגיד, שזה ממש כאילו לקחת בן אדם זקן ולהביא, זה כאילו, אין מה לעשות, זה אסטרטגי. לניני היא מביאה מישהו שלא נראה כמוה בשום צורה, כאילו, יש פה איזו אווירה אסטרטגית מצוינת של דיסקורד בחלוקה עצמה. דבר שהוא סבבה לגמרי, ומבחינתי אני בעד. שמת לב שהיא לובשת סקיוריטי פין... מדיסקורד? שרשרת, כן. עם, איך קוראים לזה? בובי פין? סקיוריטי פין? סיכת ביטחון. אני כנראה המצאתי את זה עכשיו. סיכת ביטחון, בקיצור. סיכת ביטחון. סליחה, תוריד את זה בעריכה. לא, נורא. אני. אז בעצם זה מה שכאילו הם מתחילים, המטרה היא לעשות מייק אובר. עכשיו בוא נגיד שנייה, מייק אובר שלנו זה דבר אחד, זה האתגר שבעצם משתמשים בו, שתדעו, להעיף את מי שרוצים להעיף בעונה הזאת. פריץ'. זה באמת האתגר שאין איך לשפוט אותו, כל פעם שופטים אותו בצורה אחרת. Family Resemblance זה דבר כל כך אמורפי, כזה להיראות כמו משפחה, זה דבר כל כך אמורפי שאפשר לעשות מה שבא לנו איתו, ובעצם שמים את הצ'אלנג' הזה כל פעם לקראת הסוף, כדי לסנן מלכות שאיכשהו שרדו במקום. אז שנייה אני אגיד את זה פה, כאן ועכשיו, זאת לא פעם ראשונה, וגם פה אנחנו רואים שהשפיטה היא קצת על המייק אובר הזה, זאת לא פעם ראשונה שזה קורה, הרבה בנות חוו את זה, בין אם זה אני חושב על דקוטה שיפר בעונה 4 של UK, שהייתה מושלמת, והמייק אובר שלה היה מהמם, אבל היא הלכה הביתה באותו יום, או נגיד אפילו עונה שעברה זה באמת שזה היה די ואליד, בסך הכל הם באמת היו גרועות, טוניה וג'ולס, אבל זה באמת ידוע שכל עונה, כאילו אין לזה איזה משהו אמורפי שהוא גם כזה חד משמעי של מה זה מייק אובר טוב, אז איימן סיסטם. נכון, אני גם חושב שהם גם יודעים את זה, כאילו רופול בהתחלה כשהוא מציג את הצ'לנג' אז כמובן אומר, ומישל מחפשת Family Resemblance. אוקיי, מי יודע מה זה Family Resemblance בשלב הזה? רק מישל כנראה. כן, בדיוק. רק מישל יש לה משפחה. אני בטוח שהמשפחה של מישל, הם כולם לובשים את אותו אאוטפיט ואותו שיער כל הזמן. לכל המשפחה של מישל יש קו לבן בשיער, כאילו. לכולם. אין מה לעשות, כי זה Family Resemblance. וציצים, גם הבנים. משפחת ביסאז'. אז נתחיל, נראה מה הם עשו? שנייה, אני אגיד לפני שנתחיל עם הרנווי עצמו, yes. יש לי כמה נקודות שכתבתי, גם ג'וסי צריכה לעבוד על הלוק שלה מחדש, היא מבינה שהקאובוי שהיא קיבלה הוא לא למידות שלה, היא צריכה להכין שם דברים מחדש, כאילו, כי לרוב בנות, פעם זה לא היה ככה, פעם היו מבקשים מהבנות להכין בוורקרום את הבגדים למייק-אובר, אני לא ידעתי את זה. היום זה כבר לא ככה, היום דורשים מהם כאילו... להביא מראש, להביא מהבית. להביא מהבית. טוב, גם כולן יודעות שזה הצ'אלנג' שיגיע באיזשהו שלב, זה כמו סנאצ' גיים. כן, ודיסקורד מספרת לרופול שהיא רוצה לעשות רפרנס לקלולס, מה דיסקורד לא יודעת, שעכשיו בעונה 7 של UK, מישהי עשתה קלולס ועפה באותו יום, כי
מישל אמרה, אין מה לעשות, זה לא פמילי ריזמבלנס. רגע, עשו את זה כבר בתרגיל מייקאובר? העונה האחרונה של UK עשו... שניהם עשו אותו רעיון? קלולס, אבל היא עשתה קלולס כזה פרופר, כזה, היא הייתה החברה השחורה, וזאת היא הייתה שר, והם טענו, ומישל טענה, אין פה שום פמילי ריזמבלנס, אתן רק חברות טובות. וואו, אני לא מאמין שזה קרה באותה שנה. וואו. הולי פאק. אז כאילו הייתי כזה, קלולס לא יעבוד לך דיסקו. ידעת שזה הולך לקרות. כן, כתבתי את זה פה כבר. הולי מקפאק. שמישל שנאה את זה, אין לך סיבה. וואו, הולי שיט. ואני ממש אישית אהבתי את הקטע עם החבלים, שהקאובויז לימדו אותם. כן. כאילו, מה שאני אוהב לפעמים במייקובר צ'אט, שלפעמים זה פרק ממש חמוד כזה בוורקרום עצמו. כן. כאילו גם פה היו שיחות יפות. כן. זה היה מאץ' ממש טוב בין כאילו גיי קאובויז לדרג קווינס, זה ממש עבד. זהו. בניגוד, אתה יודע, ראינו כזה אנשים מההפקה, ראינו כזה veterans, לא יודע, לפעמים זה קצת קרינג', פה זה ממש עבד. זה ממש עבד, אבל גם בעונות האחרונות ממש מצליחים לעשות את המייקובר צ'אלנג' כפרק טוב כזה, שגם בסוף בנות לא הולכות הביתה. כמו מה? פוז. סליחה. כאילו מצליחים להביא עלילה מסוימת, כאילו כזה, גם להביא סיפור נשי של החיים, וגם לדבר על להט"ביות בכל מיני מקומות, שזה חמוד ויפה, וחשוב לי זה היה קטע חמוד שכזה, הם מלמדו אותם לעשות דרג, והם מלמדים אותם להשחיל חבל של קאובויים לסוס. אני רק אגיד שהרבה מהקאובויז האלה, I would, ma'am, I would. כן? אתה לא? את זה של דרלי נגיד. זה של דרלין, שהוא נראה בדיוק, מי שראה את קוויראי, הוא נראה בדיוק כמו בובי ברק. עכשיו נשים פה תמונה, הם נראים אחד לאחד, אני כמעט קראתי לו בובי כל הזמן בטעות. ו-if you know you know, בובי, אשף עיצוב הפנים, הוא הקוויראי הכי טוב. I said what I said. אני אגיד רק שיש לנו שם גם, יש לנו קאובוי, הומו, שחור, יהודי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו. זה כזה חמוד, תצטרף לחברותה, הוא הכי בחור של חברותה עם הכיפת להט"ב. כיפת להט"ב, כן. עם הכיפת להט"ב. סורי קרינג'. סורי נווה שכטר, זה קרינג'. ויש לו קעקוע של מגן דוד על כף יד ימין. רגע, זה סביבון? כן, זה סביבון, אתה לא רואה? גרל. כאילו, בוא נהפוך את זה שאתה יהודי לכל האישיות שלך, זה חמוד. לא, נראה לי יש לו מספיק אישיות, אבל קעקוע של סביבון. הוא ישראלי. מצד שני, אולי קעקוע של סביבון זה קצת איקוני. כן, זה טיפה איקוני. לא יודע. לטעמי. נעבור לרנווי עצמו. כן, בוא נראה אם אין לי עוד משהו. זה של מייקי, אני רק אגיד לשעבר פורמר דרג קווין. נכון. חשוב לזכור. זאתי בעצם של ניני, זו שכרגע אנחנו רואים על המסך, הקאובוי שוחר. עם זה שהוא עם כיפת להט"ב וקעקוע של סביבון, חשוב לומר שהזכיר דה וזה פמיניניטי. נכון. והוא מספר סיפור די מרגש ועצוב על זה שהיה לו חבר בצבא שבגדול נרצח כי הוא יצא עם אישה טרנסית, שזה סיפור מזעזע, כנראה מוכר יותר בארצות הברית, כי הזכירו את השם, נתנו תמונות וזה. וכמובן, בסוף אנחנו נראה את הבאגס רילנס של ליני. דרלין אומרת, כרגיל שהיא רוצה ללכת על לוק של Trashy Queens in Vegas. שמבחינתי זה לוק מוכר, כאילו מבחינתי זה, בקונספט שלו, זה לוק מוכר, זה לוק שספר לך סיפור, זה לוק של... כן, אנחנו נגיע לזה, יאללה, בוא נעבור לרנווי. טוב, אנחנו עוברים לרנווי, מתחילים עם... תעלה ותבוא, זאת ניני קוקו, ואני לא חושב שקרא לה מלכה החברה שלה. גרל, לא זוכר, דריידל, סביבון, סביבונה. סביבון, התחלנו כאן. סביבונה. הם... קודם כל, אני אגיד על ניני שהלוק שלה ממש מזכיר לוק של קיום מעונה 16, שגם הייתה איזה פעם אחת. אוקיי. אבל זה מרגיש גרסה שלו, מתמו. המחושים קטנים לי מדי, והכנפיים קטנות לי מדי, כאילו כזה, זה לא, זה צריך להיות פי 1000 יותר ענק, פי 1000 יותר וואו, וזה לא. אני אהבתי את הלוק של ניני, אבל לא אהבתי את הלוק של הקאובוי. הלוק של השנייה הוא לא קאטרפילר בשום צורה, אני לא מבין מתי יש כנפיים, אני לא יודע מה זה מאחורה שם, זה לא מספר לי שום סיפור, כאילו המייקאפ on point אני חייב להגיד. עד לכאן, עד לקו הכובע, שזה מרגיש לי שהוא גבוה מדי. כן, כאילו משהו שם לא ברור לי ב100%, אני מרגיש שזה לא מייק אובר טוב. אני מסכים. אני מסכים עם ההערות של מישל שאין פה פמילי רזמבלנס, כי כזה... תשמע, רזמבלנס יש, מה זה פמילי בעולם של חרקים, אבל אני חושב שהקאובוי לא נראה כל כך טוב בכנות,
אני חושב ששוב הקונספט לא ממש עובר, כמו ששאל לא רוץ', is it a B? אני גם הייתי חושב שזה B. זהו. וגם ניני נראית הרבה יותר טוב מהקאובוי, שזה גם לא פייר. כאילו ניני נראית טוב פה, כאילו סבבה, זה לא קוטור. אבל ניני מלכת דרג. זה לא קוטור, אבל כאילו לפחות הפרופורציות, הפלייסמנט של האבנים, הכנפיים, אפילו האיפור שלה, הוא נראה משמעותית יותר טוב משל הקאובוי. זה נכון. אבל זה באסה, ואני חושב שזה לא לוק מאוד חלש של ניני, אני חושב שניני ברצף של לוקים קצת חלשים שלה בעונה הזאת. יש מצב. נראה מה יש לה להביא עוד בהמשך. יש מצב. ניני. הבאה זאת מייקי מיקס, והמלכה לשעבר, לא זוכר את השמות שהם. לא, אני גם לא. למה שזה הקאובוי שלה? מה זה משנה? אבל קיצקץ, אני חושב שזה לוק מייקאובר חמוד, הכי בייסיק בעולם, כאילו הוא עובר לי, המייקאפ נראה ממש סבבה על שניהם. מה שאנחנו בעצם רואים זה אותו סוג בד עם שתי סוגי שמלות די דומות, אחת עם רגל אחת כאילו מכוסה לגמרי, פאה בגדול אותה פאה, פשוט סימטרית, אחת עם שרשרת חד בלי, כפפות שחור לבן. מבחינת מישל, זאת ההגדרה לפמילי ריזמבלנס, זאת ההגדרה. ככה אנחנו בהחלט נראה. עכשיו, אני חושב שזה, היא עשתה לה מייקאובר טוב, המייקאפ נראה טוב, כן. השיער נראה, כן. כאילו, הן נראות רילייטבול, כאילו, הן נראות רילייטבול? לא. רילייטד. הן נראות רילייטד מאוד באווירה, הן נראות קשורות, אני חושב אבל גם המייקאפ של מייקי הוא נורא נורא קל להביא אותו לכל... כן. כן, כן. אנחנו נדבר גם עוד מעט על זה. היא עשתה את זה נגיד באינסטגרם, את המייקאפ שלה עם ג'ולס ספארקל, סבבה? וג'ולס נראית מצוין גם במייקאפ של מייקי. אני אוהב את ג'ולס. אז כאילו... אני הייתי טים ג'ולס, אגב, למי שתהה. אז אני חושב שזה אחלה, זה מאוד בייסי. אני חושב שהמלכה, בגלל שהיא מלכה לשעבר, אז היא ממש הייתה giving it on the runway, ראו שהיא יודעת ללכת על עקבים, ראו שיש ביניהם כזה, יש סאס, יש אופי, כתבתי בייסיק, אבל אפקטיב, מאוד, מאוד אפקטיב. נכון, אני מסכים. והאטיטוד על הראנווי זה מה שמכר את זה בסופו של דבר, והביא את זה לנקסט לבל. נכון. הבאה שתעלה ותבוא זו ג'וסי לאב דיון, הפתיעה לטובה. לא חשבתי שהיא לא תפתיע, אבל... שהיא לא תהיה טובה. שהיא לא תהיה טובה, כי בתכלס, הדבר שהיה מוכן מראש היה מצוין, זה היה ממש ממש כאילו אאוטפיט מלא, אני חושב שמייקאפ היא אלופה במייקאפ שלה, אז אין סיבה שלא יראה טוב על מישהי אחרת. לא, אבל יש סיבה, זה קישורים כאילו קצת אחרים לדעתי, יש בנות שעושות לעצמן מעולה ולאחרות לא, היא עשתה מעולה. היא עשתה מעולה. היא נראית מעולה המלכה השנייה, הקאובוי. אני יכול להגיד שהדבר היחידי שמפריע לי זה פה בציצי, שזה ממש צמוד, ממש לא מגיע, כאילו לא פיטד, רואים שגם לא היה מה לעשות כי היא לא יודעת לתפור. היא בקושי צריכה לתפור לבאדי סוט מסכן שיהיה מתחת כי הדבר שהיא הביאה לא עולה. כמו שהיא אמרה, good thing I learned to sew in this competition. בסך הכל זה באמת לוק ממש חמוד, אני חושב שהיה אטיטוד טוב, אני חושב ג'וסי הצהוב עושה לה ממש טוב. כן, והכחול עושה טוב על הקאובוי. כן. אני חושב שזה מכבי תל אביב כזה אווירת מכבי, אחלה לוק, אני חושב שהוא, זה לוק שממש, הוא מאוד דרגי בצורה נורא פשוטה. יש לו טריין, יש לו סליבס וזה. כן, הסילואטה טובה. הוא מביא דרג בצורה נורא פשוטה וקלאסית, אבל גם אפקטיבי מאוד. כן. לא הפתיע אותי שג'וסי תהיה טובה בצ'אלנג' הזה, כי אין מה לעשות, היא לא טובה בצ'אלנג' אחר שהוא לא קשור לראנווי. או ריקוד. אין מה לעשות. לא, תעלה ותבוא, עכשיו הייתה לנו ג'יין דונט. ג'יין דונט. אני חייב להגיד שהמייקאובר של ג'יין דונט היה בין הטובים בערב, לפי דעתי. כן. המייקאפ unpackable, באמת. כן. בכללי אני ממש אוהב את אבל כן. כן, תודה רבה על שיעורי האנגלית. מה לעשות, אנחנו פה באנגלית רמה A. אז המייקאפ הוא אימפקבל בטירוף, סבבה. כן. כאילו המייקאפ של ג'יין במלא ממש טוב. הפאה עושה את כל הלוק, אני מצטער. כאילו, זה כמעט אותה פאה, אבל היא מספיק בניגוד למייקי, שזה פשוט פאה סימטרית. תראה, פה זה לא סטייל באותה צורה. האיפור שעשתה לקאובוי,
מצוין. לא רואים שהוא זקן כל כך, לא רואים את הזקנה. היא עשתה, אני לא יודע אם אתה זוכר, אתה לא ראית, אבל היה בנטפליקס יש את התוכנית מייקאפ, לא זוכר איך קוראים לזה, כזה מייקט אובר בריטית, וטריקסי וקטיה באמת עשו לזה ריקאפ ב-We Like to Watch וכאלה, ומדברות על זה כשאנשים לראשונה נכנסים לדרג, המטרה היא, או קים אומרת את זה, קימצ'י אומרת את זה, המטרה היא לשים איפור ולמחוק את מי שמתחת. וזה מה שהיא עשתה, זה נראה כל כך דרג. זה גם, אני חושב שאני אוהב את איך שהסילואטות נראות, הם השתמשו באותו בד, הצבעים שונים. מישל, אני פאקינג לא מסכים איתך על זה, זה family resemblance מצוין, וג'יין לא הייתה צריכה להיות בבוטום. ג'יין דונט, אין מצב שהיא הייתה צריכה להיות בבוטום. אני מסכים. נורא מוזר שהיא הייתה בבוטום. אני מסכים. מה שהיה קשה, שבאמת הקאובוי שהיה לה, לא מה שדעת ווק, הוא לא ממש, he wasn't giving, אבל לא מסתבר בסוף הפרק שהוא מת. אז אולי הוא היה חולה, אז אפילו לא אשמתו. הייתי צריכים לתת את הניצחון הזה רק כי ידעתם שהוא עלול למות בקרוב. כמו צ'אד was about to die so who gave him the crown, מכיר את זה? לא. היה פעם ביוטיוב שכזה מלכות קורות, כזה בוואו הם עשו, מלכות קורות תגובות הייט עליהם, ואז צ'אד מייקלס קראה שהיא ניצחה באולסטר אחד, אז שכזה, אז מישהו כתב, who knew Chad about to die, so he gave him the crown, so he wanted him to die happy, משהו כזה, וצ'אד נשפח, צ'אד מייקלס נשפכת שם על הדבר הזה, כי היא באמת מלכה די מבוגרת. אומייגאד, מושלם. זה כאילו משפט ידוע כזה, who don't want him. שיט. הולי פאק. טוב, R.I.P. הקאובוי הזה. R.I.P. הקאובוי. כולם מתים, כל פרק מישהו מת. פשוט לי ממש הפריע, הבוט האלה, לא יודע, אני לא... אני אהבתי. אבל זה גם כי זה... זה צ'יקן פזרס כאלה, זה נראה זול. אני אהבתי. אני כן אגיד שמישל כן אמרה שנגיד המבנה, שכאילו הסילואטה שלהם לא בכלל הייתה דומה, כאילו הסקוואר שולדרס של הקאובוי מול פה לא רואים כי הם בהליכה, אבל... יש שם סקוואר שולדרס כאלה. לא, זה רק, כשהיא עומדת לא רואים את זה, אבל זה מעוקל. זה כן אולי נכון. אבל הבד הוא אותו בד, ושתיהן יש כזה משהו נתלת. At this point girl, מי יודע מה זה family resemblance, באמת. אני מאוד אהבתי אפילו כזה, התחברתי אישית. הטייץ של ג'יין לא היו משהו, בסדר, מי אכפת? לא, נורא. נעבור לבאה, שזו דיסקורד. אתה מבין שכל פרק מישהו מת? סליחה, רגע, לפני דיסקורד והרבני. שכל פרק מישהו מת? רוזיקל? מישהו מת. זה מישהו מת. איפה עוד היה? לא היה עוד. בטח היה R.I.P. ג'יגלי או משהו. היה R.I.P. כאילו כל הזמן אנשים מתים בדרג רייס, מה זה? זה הקללה של עונה 18. דיסקורד והרמוני אדמס. שמות טובים. זה באמת הלוק לולס הזה של כאילו הפכים כזה. אוקיי, אני לא ראיתי את UK versus the world, מה היה יותר טוב? כאילו אני מניח שדיסקורד הייתה פחות טובה, אבל... אני יותר אהבתי את טייריס, וגם היא ניצחה מבחינתי בליפסינג, מאוד אהבתי אותה. אוקיי. וגם שם היה לך קורי קינג ולידיה בי קולינס, שהיא הייתה מאוהבת במי שהיא עשתה את הליפסינג, הם זוג היום לפי דעתי אפילו, ב-UK. מה? הם היו זוג והם עשו ליפסינג ביחד במייק אובר צ'אלנג' וטייריס הלכה. והם נלחמו ב... מה שמצחיק זה שזאת עונה שיצאו ממנה שתי זוגות. כי יש לך גם את טייריס ואותה, ואת הזאת שעשתה את הליפסינג, וגם הטופ 2, הם עכשיו זוג, הטופ 2 של UK מהעונה 7, שזה אל ווסק ובונס, הם ביחד, הם בדיוק העלו סטורי אתמול, כי בהתחלה לא הייתי בטוח אם הם ביחד, כי הם מבלות כל הזמן ביחד, ואז הם העלו, בונס העלתה אתמול סטורי לאינסטגרם שלה ושל אל ווסק בג'קוזי ביחד, וכתבה, who says romance is dead. sister dick don't make you sick. גם כזה הכי הפכיות, כאילו אחת ורודה כזה, ואחת גותית רצח כזה, אז זה חמוד. לוק נורא בייסיק. כאילו, מאוד בייסיק, ואני מבין כן, זה רפרנס מוכר. כאילו, אני מבין את הדבר הזה של להגיד, הן חברות טובות, הן לא משפחה. כאילו, זה אני מבין באיזושהי... אני לא חושב אני לא מבין את זה, אני לא קונה את זה. קריסטל מסד עשתה את אריק ובנץ, כאילו. מה זה? אריק ובנץ. Who מה? קריסטל מסד בעונה 12 עשתה את אריק ובנץ, למרות שאומרים שהם גייז ביחד, אריק ובנץ. אריק וברני? אריק ובנץ קוראים להם בארץ. כן, זה אריק וברני. סליחה. סליחה שאני רואה את המקור.
אני כאילו בכנות, אני לא חושב שזה היה כזה גרוע, כאילו סבבה, לוק אולי לא היה טוב, אבל אני חושב שזה בוטום דיזרבינג. אני לא חושב שזה בוטום דיזרבינג, I'm sorry. אני מפחד שתגיד משהו שאני לא אוהב בלוק הבא, ואנחנו נעבור לדרלין מיטשל. זה הלוק האהוב עליי של הלילה. זה היה כל כך טוב מבחינתי, זה היה מצוין מבחינתי אפילו. מה? I mean... זה כזה טרשי, והן היו כאלה מצחיקות על הראנווי. קודם כל, בובי ברק, הקארבוי שלה, הוא היה מושלם. אני מת עליו, הוא אני היה רוצה להיות מושלם. חבר שלו, אני רוצה לשכב איתו, בלה בלה בלה, זה כאילו הכל, כל הזה. אבל, זה קצת מרגיש לי כאילו, טריקסי וקטיה יושבות, אבל כאילו מה, לא בהכרח הייתי אומר, וואו, אתה נראה דומה. אני חושב שזה... הפאה לא אותו גודל מבחינת פרופורציות. זה המייקאפ הכי טוב לפי דעתי של הערב על המייקאפ. זה לא אותו סוג של בלונדיני, and guys, עכשיו אני מאוד יודע, סוג בלונדיני זה דבר חשוב, כי שלי נראה מזעזע, כאילו, סבבה שהסיפור טוב, אוקיי? הסיפור הוא טוב, אני יודע מי הן, האם הייתי אומר שהן אחיות? לא בהכרח. שתי חברות הולכות לקניון, מה קרה? למה? הרגישה ממש כזה ש... אני אהבתי את הסיפור, אהבתי את מה שהן מביאות, את האובר ג'ולרי, ראית לה יש קוביות פה, לה יש קוביות על השיער, כאילו הרגיש משהו שהוא מאוד בהלימה בתוך הבלגן. זה נגיד, הנה, דיסקורד, כאוס שהוא לא יפה, מבחינתי זה כאוטי טראשי, מביא בדיוק את מה שהוא רוצה להביא. מבחינתי, אני אגיד את זה כאן ועכשיו, דרלין הייתה צריכה לזכות באתגר הזה, מבחינתי לא מייקי מיקס, לפי דעתי, ומאוד מאוד נהניתי מהמייקובר הזה. מאוד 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 נהניתי מהמייקובר הזה. אני אגיד שסך הכל, אני חושב שגם לדיסקורד וגם לדרלין, היו קונספטים טובים, מבחינת סיפור, גם לה וגם לדיסקורד, אבל לא בהכרח, כאילו... שוב, מה זה family resemblance? אין לדעת, השאלה, אין לדעת. אתה יודע, one of the great mysteries, כאילו לעולם לא נדע. גם אני לא יודע איך לשפוט את הפרק הזה. וזה חוזר בעצם לגרעין העניין, שזה פרקי מייקובר, הם פרקים שבעצם נותן למפיקים להחליט לאן... את מי להעיף הערב, והערב... ולא רק את מי להעיף, למי לתת בוסט. וכאן, להבנתי, נותנים בעצם למייקי מיקס איזשהו כוכב כזה של תהיי בגמר. כאילו, זה מבחינתי מה שקורה. זה סולידיפייד את מייקי מיקס שהיא הולכת להיות בגמר. וקצת סולידיפייד את זה שניני קוקו לא הולכת להיות בגמר. כן? דעתי? מעניין מה שאתה אומר פה, אבל נדע פרק הבא. אני אגיד שכזה, לפני שנעבור להמשך, היה ממש... הם היו ממש קשוחים בקריטיקס, מישהו הייתה קשוחה כמו שזה. לא רוץ', לא רוץ'. לרוץ', דיסקורד פנתה את זה אחר כך ברשת. מה היא עשתה? היא אמרה שהיא שונאת את הקריטיקס של הרוץ', היא מרגישה שהוא רשע סתם. הוא באמת מרגיש לי רשע סתם. שהוא כאילו לא אומר שום דבר קונקרטי, היא ממש התעצבנה, והיא אמרה לא לקחתי שום דבר ללב, כי הוא פשוט מדבר סתם שטויות, כאילו. הוא אמר להם ש... למרות שבפרק היא אמרה, כן הקשבתי ואני כן לקחתי את זה ללב. הוא אמר לדיסקורד שהוא שונא יותר את הלוק שלה, יותר ממה שהוא שונא את אבא שלו. שזה מאוד לא יפה, זה גם מאוד מצחיק, אבל זה מאוד לא יפה. כן, אבל זה הומואית רעה. למרות שהיא הגדרה של הומואית רעה. למרות שהיא הומואית רעה, וגם, שוב, אני חושב שצריך להביא את לא רק לכאילו פרקי דיזיין. אומרים עכשיו על רוץ' שהוא עכשיו בפרויקט ראנווי. בפרויקט ראנווי. אוניקה שם, נכון? אוטיקה? איך קוראים למלכה הזאת? יוטיקה הייתה שם. אז יוטיקה, אז היא אומרת על לא רוץ', היא מבקרת אותו, היא אומרת גם, בגדול, הוא סטייליסט, הוא לא תופר, וכאילו הביקורת שהוא נותן לנו בפרויקט ראנווי, הוא ביקורת של אנשים שיש להם זמן לעשות סטיילינג, אחרי שהם תפרו את הבגד, וזה לא מתאים לסוג הפרויקט הזה, לסדרה הזאת. אז שוב, לקחת בערבון מוגבל נראה לי את מה שלא רואות שאומר. אני אגיד שגם ג'יין ממש נשברת שם, בקריטיקס, רואים עליה. כן, כי מיס פרפקט לראשונה לא בטופ. לראשונה לא בטופ, ובבוטום לא היה סייף, היא הייתה לואו. כן, אבל אין סייף, בגדול מישהו פה היה סייף. אין סייף. יש לך היי ויש לך לואו ובוטום. דחפו אותה לשם, אבל לא היה מצב
בחיים שהיו שמים אותה בבוטום, שהייתה עושה זהו. ליפסינק בשלב הזה של התחרות. לא, גם היה לי ברור שהיא תהיה בבוטום, אבל בחיים לא יודע איזה ליפסינק, כי הלוק שלה לא היה נורא, והוא גם היה חלוק בדעותיו, כאילו לראש ממש אהב, ומישל ממש לא אהבה, כן. מסיבות לא סיבות בשביל לא אהבה, היא אמרה, כן. לא אותו דבר, אין פמילי ריזמבלנס, אני כן. שונא את הבולשיט הזה, בכללי מייק אובר צ'אלנג' צריך או להכחיד את הצ'אלנג' הזה, או לא לתת להם לתפור את הדברים שם. You heard it here first. יונתן אומר, להכחיד את המייק אובר צ'אלנג'. או להכחיד את הצ'אלנג' הזה, למרות שאני אוהב את הקונספט שלו, או פורמט מחדש, נגיד, לדוגמה, תופרות את הדרג במקום, ואז כשהן תופרות את הדרג במקום, זה מעבר לזה, זה מסתכל גם על דיזיין, על רמת עיצוב, כשהכל מתעסק בפמילי רזמבלנס, זה כל כך אמורפי שאי אפשר לתת על זה ניקוד, אי אפשר לתת על זה ציון, כאילו, עובדה שגם השופטים חלוקים בהרבה מאוד דברים שהיו על הראנווי. אני מבחינתי מה שצריך לעשות במייק אובר צ'אלנג' זה או לתת להם ליצור מחדש את ה... שנייה. זה בסדר. אני ברנד שלי ואני... יש לי אקצ'י. בזמן שאנחנו מחכים אפשר להסתכל עליי ועל כמה שאני יפה. מה? אפשר להסתכל עליי ועל כמה שאני יפה בזמן שאנחנו מחכים לך. כן, רק שלא... שכנראה תוציא את זה בעריכה. למה? לזה קוראים ASMR? לא, לזה קוראים צילון. יצאתי פעם מישהו שעשה ASMR. כן, אני יודע. אתה מספר לצופים. או שאתה מספר לי. אני... גם וגם. אני לא זוכר מה סיפרתי לך, מה סיפרתי לצופים. אז אני יודע. I know. קיצר, מבחינתי צריכים לשנות את הפורמט. נגיד היו באמת עונות שהן היו מכינות את דברים מאפס, נגיד עונה 7, שביקשו מהם לעשות... אתה יודע מה? הם היו תאומות סיאמיות. בדיוק, על זה בדיוק חשבתי. conjoined twins. הלוק של דרלין, זה הלוק שקאטי עשתה עם מיסיס קשה דייביס, אותו וייב. נכון, אני כן אגיד אבל שאני לא יודע אם conjoined twins זה בדיוק כאילו זה פוליטיקלי קורקט היום, בכנות. היו מביאים את לופיטה ואת התאומה הסיאמית שלה לשפוט באותו זה. אתה מכיר אותן? יש שתי תאומות סיאמיות שהן כזה ויראליות, גם הן כזה ברשת, בטיקטוק ובזה. מה? לופיטה ואני לא זוכר קוראים השנייה, שהן מחוברות פה. באמת? מה, הן דוגמניות? לא, מה פתאום. חשבתי על הלופיטה הדוגמנית. כן, לופיטה היא לא דוגמנית, היא שחקנית. היא גם דוגמנית? אבל היא שחקנית. אנוקיוי אתה חושב עליה, כי שתיהן שחורות. לא, אני לא חושב, אני חושב שאני גזען. קיצר, אז צריך להביא, כאילו צריך לתת קונספט שזה יהיה משהו מדיד יותר מאשר family resemblance. כן, פשוט, כי גם הבעיה היא שאתה לא נותן בעצם לאנשים להמשיך עם קונספט, כי כמו נגיד דרלין, שוב, הקונספט הוא, אוקיי, two bitches in Vegas, אבל כאילו, שוב, זה יכול להיות חברות הכי טובות, אז מתי הקונספט וליד ומתי הוא לא? נותנים להם את אותם בדים, ואז כאילו יש משהו לבנות ממנו מייק אובר טוב, אתה מבין? אופה, הנה, דרג רייס, תרשמו, אם אתם רואים את זה, אני לא אדבר תביאו את המפקים הישראלים שלכם. Tell them in English. I will tell you in English, you need to make over the makeover challenge. וואו, play on word. Make over the makeover challenge. word. השטג make over the makeover, בטוויטר, ביוטיוב, בספוטיפיי, איפה שתרצו, בלינקדאין. במייספייס. במייספייס. חייבים לשנות את הפורמט, כי זה פורמט בלתי נסבל, ועובדה שהוא סובל ממנו, כי תראה מה קורה עכשיו, אנחנו מגיעים למייקי מנצחת באתגר. כן. שזה מרגיש לי... הם נראות טוב. הם נראות טוב, זה מרגיש לי ברירת מחדל נורא... ג'וסי. מייקי. מייקי מנצחת באתגר, נכון. נכון. שזה מרגיש לי כזה הכי safe choice שיש. כן. אני חושב שזה יכול להגיע גם או לג'וסי או לדרלין מבחינתי. כאילו... או לג'יין. או לג'יין אפילו, זה יכול להגיע לכל אחת, כאילו, זה היה זה, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לבוטום, בבוטום יש לנו את דיסקורד וניני, הייתה לי תחושה פנימית שבאמת אין מה לעשות, כן. זה הוביל לזה, כבר פרק שעבר גם דיסקורד וגם ניני היו כזה איפשהו ליד הבוטום, אמרתי אין מה לעשות, אין החוליות החלשות, וסוף סוף, דיסקורד, לא אכפת לי מהריאנה גרנדה, שיר שלא אהבתי, אבל סוף סוף דיסקורד עושה ליפסינק, נכון? זו פעם ראשונה שלה שעושה ליפסינק, נכון? איזה גרועה. איזה טריינרק, איזה במה, כאילו אנשים כותבים, זה היה לראות טיל בליסטי איראני, אני אגיד לך מה, דיסקורד, אבל טיל בליסטי איראני, דיסקורד הולי פאק, יש לה פן פייבוריט ברשת בקטע קיצוני, שאנשים טוענים שהיא ניצחה בליפסינק כזה, ואני אומר לעצמי,
איך? שום אמוציות, הכל היה הרגיש לי כזה, זה הרגיש גם לי היא לא יודעת המילים, דבר ראשון, היו שם כמה מילים שהיא לא יודעה, וגם הרגיש לי כזה, מופע כישרונות כיתה כזה, ב'. לא הרגיש לי שום אמוציות, שום כלום, ניני הייתה אחלה לגמרי. זה היה מופע כישרונות כיתה ב'. שזה היה ליפסינק מאוד סביר, בין הלא טובים של העונה. כן. בין הלא מוצלחים, ניני הייתה סבבה, היא הייתה טובה, אבל השיר לא טוב. לא, אני חושב שהיו יכולים לעשות את השיר הזה טוב. את No, Weekend I don't know, Friends, girl. את Wait for Your Love של לא יודע, אריאנה גרנדה. לדעתי, קומנטס בלו אם נראה לכם זה השיר. זה ליפסינק מצוין. כי אני חושב שניני יכלה להיות יותר טובה עם שיר יותר טוב בכנות. אני חושב שההפקה נמאס לה לא הולכים לעשות את הדיסקורד קאם, אז דיסקורד הייתה צריכה ללכת הביתה, זה עוד פלוס עריכה. אני לא יודע, נראה לי שכמה הייתה ממש גרועה באופן עקבי כל הפאקינג העונה הזאת. אז דיסקורד הולכת הביתה. Thank fucking ואנחנו God. ממשיכים לטופ 5 שלנו שהם ניני, ג'וסי, מייקי, דרלין וג'יין. וזה יהיה פרק אחרון לפני עלה לפרוזה. ולפני הגמר, זה אומר שאנחנו סוגרים את הטופ 4 שלנו. פרק הבא, שזה הולך להיות פרק של אימפרוב, ראיתי, עם רופול בפרקים הבאים. יופי, לרוב הם סבבה, פרקים כאלה. אימפרוב עם רופול, משמע זה אומר, אני אגיד את זה כבר עכשיו. אימפרוב. אני כבר אגיד את זה עכשיו, זה המקום של ג'וסי וניני ליפול, ושאחת מהם תלך הביתה. זה מה שהולך לקרות. למרות שאולי ניני תפתיע, ראינו אותה בסטרש גיים. אבל ראינו אותה בכל שאר האקטיב צ'אלנג'ס, והיא לא הייתה טובה. היא לא הייתה טובה. ואני מניח שבאימפרוב היא פי 1000 לא תהיה יותר טובה. נכון, אבל סנאצ' גיים זה גם קצת אימפרוב, בואו לא נשכח. כן, אבל... יש מצב שאנחנו נגיד שלום לבעלי לעתיד, נגיד לא להתראות, לניקום אני פה בפרק חושב הבא. שהטופ 4, עצוב. אני חושב שיש שם 3 מקומות סגורים, שזה מייקי, ג'יין, דרלין מבחינתי, הם המקומות הסגורים של הטופ 4 הזה. מייקי, ג'יין, דרלין, אוקיי. אני סוגר את דרלין, אוקיי. גם למייקי יש כבר טראק רקורד די פסיכי. קשה לי להאמין שדרלין תיפול באימפרוב. מייקי ב5 הפרקים האחרונים לא הייתה סייף ומטה, הייתה רק היי או נצחה. כן. שזה ממש לא מובן מאליו, היה לה קאמבק מטורף של חצי עונה, היא בדוק אחרי הניצחון הזה הולכת לגמר, ג'יין אין לי אפילו מה להגיד, ג'יין בגמר מבחינתי, לא. אני חושב שהספוילרים משקרים, וג'יין בגמר. איזה ספוילרים? אנחנו לא נדבר על הספוילרים פה. מה? אבל המאזינים רוצים לדעת, גם אני רוצה לדעת. אנחנו לא נדבר, דיברו על זה, בתגובות כתבו על הספוילרים. אבל יש כזה שמועות שג'יין הולכת הביתה לפני הגמר, אבל אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שזה פייק, הרבה ספוילרים של דרג רייס נודעו כפייק בסוף, ואין דבר יותר פייק מבחורה שלא הייתה בבוטום עד הפרק הזה, היא הייתה 11 פרקים בטופ, נכון. ועכשיו היא תלך הביתה, זה לא הגיוני, זה לא מידתי, ההפקה בחיים לא תעשה את זה, שום אחת לא ראויה לקטר הזה, חוץ מג'יין דונט, אף אחת לא ראויה לזה. כן. מבחינתי הטופ 2 הולכים להיות מייקי וג'יין, הולך להיות קרב בין החברות הכי טובות, וג'יין הולכת לקטוש אותה. יש מצב שגם, כן, יש מצב שדרלין גם השאלה אם היא תנצח בלילה פרוזה, האם ייתנו את זה לג'וסי, לנצח בלילה פרוזה, או שמישהי תבוא ותפתיע. ראו ערך מגמי. כאילו, הדיונס כבר יש להם לילה פרוזה. הדיונס, יכול להיות שזה מי הסטאר. we'll see. יש מי הסטאר, וגם, אני באמת שתבוא איזה מגמי אחת ותפתיע, זה היה מצוין. מי המגמי של העונה? מה? מי המגמי של העונה? מנדי מנגו? מנדי מנגו? לא, מה פתאום, מגמי הייתה יותר דמות... מגמי הייתה אג'י, כל כך דיסקורד אג'י, ראיתי את הפן, ראיתי תגובה של פן, אומר כזה, וואו, דיסקורד הייתה ריל פאנק קווין, איזה ריל פאנק קווין? מגמי הייתה יותר פאנק ממנה. לא, גם היו פי 1000 יותר מלכות יותר פאנק ממנה בזה. עכשיו לקינוח, ולפני שאנחנו נגיד לכם שלום, נציג בבקשה מי מספר 1. מישל, I don't see the family resemblance, sugar with spice. אין מה לעשות, זה לא אותו בד, זה לא אותו אאוטפיט, זה לא אותו שיער, זה אותו מייקאפ. אז תודה לג'וש אמשיס, עשה את המים הזה. אם גם לכם יש מים, אז בבקשה תתייגו אותנו, אנחנו אולי נשים אותם בפרק הבא. ואחד אחרון, ככה לקינוח, this is how shellings family are. אז עם זה, אנחנו בעצם מברך אתכם לשלום. נאחל לכם שהמלחמה הזאת תסתיים אמן בקרוב, שנהנתם היום הפרק. שלום עולמי. וזהו, ונשיקות, ואיזה כיף שאתם פה איתנו במסע. נחמד שהייתם, אנחנו 2 פרקים אחרונים מסוף העונה, שזה 3 פרקים. ואם אתם
אוקיי, אולי נחתוך את זה בעריכה, אבל אם אתם חושבים על מישהו כאילו שהוא מוכר, שירצה להצטרף אלינו לגמר, אולי נעשה פרק עם כמה אורחים. עם אורחים ספיישל, מה כן. מעניין. אז אולי we can try to make it happen. תייגו אותו. כן. כן. To slide to our DMs, מה שנקרא. כן. וזהו, נתראה בשבוע הבא בפרק... זהו, אני מרגיש שמפה והלאה הולך להיות כיף. בדוק הולך להיות כיף. אימפרוב, לפרוזה, גמר. כן, זה צ'אלנג'ס טובים. ביי!